עכשיו אנחנו מתחילים להירגע. נכנסים עמוק בפנים אל המקום של השקט המוחלט, של השלווה והרוגע. עכשיו אנחנו מתחילים להתרכז בנשימות, להיות מודעים לאוויר כשהוא נכנס פנימה ויוצא החוצה. חמצן בריא וטוב פנימה והחוצה. מתרכזים בנשימה, לא מנסים לנשום בצורה מסוימת, לא מנסים להיות בצורה מסוימת, לא מתאמצים להקשיב או להבין או לעקוב. פשוט לזרום ולנשום ולהיות. להתרכז בכל נשימה ונשימה, להרגיש את האוויר שנכנס פנימה והוא קריר יותר, ואת האוויר שיוצא החוצה שהוא חם יותר. וכל זה קורה מעצמו. אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר כדי להביא את זה, לגרום לזה לקרות, רק להיות ערניים ומודעים, לשים לב, להתחיל ליהנות מהשקט, הרוגע והשלווה. להיות מודעים לזה שבכל פעם שאנחנו נושפים את האוויר החוצה, הגוף נרגע יותר ויותר. בכל פעם שאנחנו נושפים את האוויר, השרירים הופכים להיות רפואיים יותר ויותר. וגם זה קורה מעצמו. אנחנו רק שמים לב, מודעים. עכשיו, באותו זמן שאנחנו ממשיכים לזרום ולנשום, אנחנו מרכזים את המבט עמוק בתוך ארובות העיניים. מסתכלים על החלק הפנימי של האפיים. ושם עמוק בפנים, בחלל הזה שמאחורי האפיים, אנחנו נרגעים אפילו יותר, מתמסרים לרגע, לשקט. לאהבה, לחמלה, כלפי עצמנו, בעיקר כלפי אנשים אחרים, העולם. נושמים, זורמים, חווים את הרגע מתוך מודעות מוחלטת. ובכל פעם שאנחנו נושפים את האוויר החוצה, אנחנו הופכים להיות רגועים יותר, שלווים יותר, וזה מרגיש כאילו גל של רוגע שוטף אותנו מכפות הרגליים ועד מעל הראש וחזרה למטה, עם כל נשימה ונשימה, גל של רוגע. עכשיו אנחנו מתחילים לדמיין שאנחנו עומדים בראש של גרם מדרגות, 20 מדרגות. רואים את עצמנו למעלה. לוקחים כמה רגעים כדי ליצור דימוי של עצמנו, כמו שאנחנו רוצים להיות שוקלים במשקל הנכון לנו, המשקל הבריא, האידיאלי לנו. לוקחים כמה רגעים עכשיו כדי ליצור את הדימוי הזה
להתחבר אל הפרטים, להשתמש בכמה שיותר חושים כדי ממש להיות שם, לראות את עצמנו, להרגיש את הבגדים, לשים לב לצבעים, לסביבה, אם זה אור או חושך, אם קר או חם, אם אנחנו לבד או יש עוד אנשים סביבנו. לחוש את התחושה עמוק בפנים, את הרגש שממלא אותנו, הרגש הנעים והטוב, כשאנחנו בריאים, מלאי אנרגיה, שוקלים במשקל הנכון לנו. ועכשיו מתחילים לרדת במדרגות, 20 מדרגות שיורדות למטה, וכל מדרגה ומדרגה שאנחנו יורדים לוקחת אותנו עמוק יותר פנימה אל השקט, ומקבעת את הדימוי הזה שלנו, שוקלים במשקל הנכון לנו, יותר ויותר עמוק פנימה בתת המודע. עד שכשאנחנו מגיעים למטה עוד מעט, הדימוי הזה, התמונה הזאת שלנו, הופכת להיות הדימוי העצמי בתת המודע. האני האמיתי, ואני מתחילה לספור עכשיו כדי לרדת במדרגות. 20, 19, 18, 17, יותר עמוק, 16, 15, שקט, שלווה, 14, 13, 12, 11, 10, שלווה עמוקה, 9, 8, 7, 6, 5, רוגע, 4, שקט מוחלט, 3, 2, 1, שלווה עמוקה, שלווה עמוקה. עכשיו מתחילים לשים לב שהגענו אל גן יפהפה, גן קסום, יפה יותר משראינו אי פעם. דשא ירוק ורח, עצים גבוהים, נמוכים, בינוניים, הגן מוקף פרחים יפהפיים בכל צבעי הקשת. יש בגן מזרקות, מים זורמים ואנחנו יכולים לשמוע אותם, יש ציפורים מצייצות ופרפרים, שמש נעימה שמלטפת את הגוף בחום וטמפרטורה מושלמת, ורוח נעימה מלטפת את האור, ויש בגן מקומות לשבת בהם, לנוח, להירגע, ספסלים, ארסלים. אתם בוחרים לעצמכם עכשיו מקום כזה להיות בו, לנוח, ובמקום הזה משאירים את המודעות, את ה-conscious mind, נותנים לה להמשיך להתחבר לפרטים של הגן, להמשיך לנוח, להירגע, להתרענן, להחלים. בזמן שאני מדברת עם תת המודע, ואין צורך לנסות להקשיב לכל מילה שאני אומרת, תת המודע תמיד שומע הכל. עכשיו מתחילים לדמיין שאנחנו יוצאים להליכה, אולי אפילו ריצה, בשבילי הגן. מהר יותר ויותר, מסתכלים על הנוף, נושמים את האוויר הצח, מרגישים את האנרגיה בגוף עולה ועולה, פעימות הלב הופכות להיות מהירות יותר, הנשימה מואצת.
אולי אנחנו אפילו מזיעים קצת. המטאבוליזם עולה. כל תפקודי הגוף משתפרים. כל המערכות עובדות בצורה מושלמת. בזמן שאנחנו מדמיינים, כשאנחנו הולכים או רצים. ואתם יודעים שמהרגע הזה והלאה, ובכל יום, אתם עושים התעמלות, איזו התעמלות שעושה לכם טוב, שנעימה לכם. אולי הולכים, אולי רצים, אולי שוחים, אולי רוקדים, אולי הולכים לג'ים. וזה כיף וזה נעים וזה מרענן וזה עושה מצב רוח טוב. ואנחנו נהנים כל כך ורוצים עוד. נשימה עמוקה עמוקה. אנחנו נכנסים אפילו יותר עמוק פנימה. ויודעים, משוכנעים לחלוטין, שמהרגע הזה והלאה, בכל פעם ופעם שאנחנו אוכלים אכילה מודעת. אנחנו אוכלים כשאנחנו רעבים, אך ורק כשאנחנו רעבים, אבל בכל פעם שאנחנו רעבים. כי אם מתחשק לנו לאכול פתאום, אנחנו לוקחים נשימה עמוקה, ובודקים עם עצמנו אם אנחנו באמת רעבים. ומתוך מקום של רוגע ושלווה, מקום זורם ונושם, אנחנו בוחרים מה לאכול, עושים החלטות שנכונות לנו, שבריאות לנו, שמזינות לנו. ואז מתיישבים לאכול ואוכלים לאט לאט, מתוך מודעות מוחלטת לכל פירור שנמצא בפה, לטעם שלו, למרקם, לתחושות בתוך הפה, לתענוג של הלעיסה ושל הבליעה. ורק כשהפה יתרוקן, אנחנו מתפנים למנה הבאה, לפירור הבא, לביס הבא. וגם אותו אוכלים בצורה מודעת, לאט לאט ובהרבה הנאה. מהרגע הזה והלאה, אתם אוכלים פחות ונהנים מזה הרבה יותר. וברגע שתחושת השובע מגיעה, אתם מזיזים את האוכל מכם, לוקחים אצבע ודוחפים אותו קצת. וזה מספיק, זה סימן, זה טריגר לראש. שהספיק לנו, שסבנו, שהגוף קיבל את מה שהוא היה צריך. ואנחנו פשוט שוכחים מזה, קמים מהשולחן וממשיכים לעשות את מה שעשינו קודם, או הולכים לענייננו. אוכלים כשאנחנו רעבים, מפסיקים כשאנחנו שבעים, מודעים לחלוטין לתחושות של הגוף, למסרים של הגוף, לכמויות שהגוף צריך. אוכלים מעט ונהנים מזה הרבה יותר. מהרגע הזה והלאה, ממתקים, עוגות, גלידות, וכל המאכלים המתוקים מאבדים את הטעם שלהם. בלוטות הטעם שלנו הופכות להיות כל כך רגישות, שדברים מתוקים, עשירים מדי, עושים לא נעים, ולכן אנחנו מאבדים לחלוטין את החשק, את הדחף לאכול אותם. מהיום והלאה
אנחנו אוכלים הרבה פירות וירקות, וזה מספק, וזה טעים, וזה נעים. ואתם יודעים שכל מה שאני אומרת קורה בדיוק, כמו שאמרתי. אתם נושמים המון נשימות עמוקות אל תוך הבטן. כל יום, הרבה פעמים ביום. מספקים חמצן בריא וטוב לכל תא ותא בגוף. הרבה מאוד נשימות עמוקות. שותים המון מים. המון מים מהבוקר עד הלילה. בכל פעם שאנחנו צמאים, בכל פעם שאנחנו רעבים, נושמים ושותים מים. ונכנסים למצב של מודעות, של נוכחות מוחלטת, של ערנות. ובמקום הזה אוכלים מעט, אבל בהנאה גמורה. אתם לוקחים עכשיו עוד נשימה עמוקה. חוזרים אל המקום בגן היפה הקסום. המקום שבו הגוף והנפש היו כל הזמן הזה המשיכו להירגע, לנוח, להתרענן, להחלים. אתם לוקחים כמה רגעים עכשיו לדמיין, לראות בעיני רוחכם את עצמכם בעתיד. עוד חצי שנה או שנה, שוקלים במשקל הנכון לכם. עוד 10 שנים, עוד 20 שנה, שוקלים במשקל הנכון, מרגישים טוב, מלאי אנרגיה, שמחים, נראים טוב, בריאים. ואתם יודעים שהגעתם למשקל הנכון בקלות, מתוך שיתוף פעולה מוחלט, מתוך מודעות. הגעתם למשקל הנכון בקלות, בזמן הנכון, וכך נשארתם. אתם יודעים שהשינוי הוא שינוי עמוק. אתם סומכים על תת המודע שהוא יודע בדיוק מה לעשות כדי לעזור לכם להגיע לאן שאתם רוצים להגיע, להיות איך שאתם רוצים להיות. עוד נשימה עמוקה עמוקה. ואתם נותנים לכל המסרים ולכל הדימויים להינמס ולחלחל אל כל תא ותא בגוף. כל מה שאמרתי קורה בדיוק כמו שאמרתי. כל מה שדמיינתם קורה בדיוק כמו שדמיינתם. ומכיוון שאתם כל יום מקשיבים לדיסק, או עושים מפנות עצמי עם עצמכם, אתם רגועים יותר ויותר, וכתוצאה מזה חילוף החומרים עובד בצורה מושלמת. כל המערכות בגוף עובדות בצורה מושלמת. בלוטות הטעם רגישות ביותר, ולכן מסתפקות בפחות, וכתוצאה מזה המשקל יורד בקלות, בנחת, במהירות, בזמן שאתם נהנים, מודעים, ערנים אל הגוף, אל החיים, אל השמחה. ועכשיו אפשר להמשיך לישון, שינה עמוקה וטובה, או לפקוח עיניים ולחזור לערנות מוחלטת לפי בחירתכם. עכשיו